על פי רוב, מקובל להבין את המושג חזרה בתשובה רק כשינוי באורח החיים, מחיים חילוניים לחיים דתיים. הרב אברהם יצחק הכהן קוק, מגדולי המחשבה של עם ישראל, כתב ספר קטן ומופלא בשם אורות התשובה, שבו הוא מאיר מחדש את מושג התשובה המסורתי. קודם כל, יש להבין כי העולם בו אנו חיים הוא עולם מצומצם. הצמצום והגבלה מצויים בכל תחום בעולמנו. לכל אובייקט במציאות ישנו גבול. המגבלה נמצאת בחוקי הטבע. אנו מוגבלים באנרגיה הנפשית והגופנית שלנו. מוגבלות החיים מתבטאת באתגרים ופיתויים שונים שאנו מתמודדים איתם כל העת. המגבלות והצמצום בעולם ניכרים בקשיים ובכאבים שכל אחד מאיתנו חווה בחייו. יחד עם זאת, הנשמה שלנו שייכת לעולם אלוהי, עולם אינסופי, ללא מגבלות וללא צמצומים. עמוק בלב פנימה, אנו מרגישים כל העת שאיפה להתגבר על המגבלות בחיינו. הרצון לצאת מהצמצום למרחב, לשוב אל אלוהים לעולם חופשי ללא מגבלות, נקרא בלשון חכמים תשובה. חכמים מתבטאים במילים תשובה קדמה לעולם. כלומר, התשובה היא הכוח שמניע את המציאות כולה. התשובה בעומק הדברים, מעבר לתיקון חטאים נקודתיים, היא גם כל שיפור של המציאות. שיפור טכנולוגי שמקדם את הטוב, שיפור גופני, שיפור מוסרי, וכמובן בראש הפסגה, שיפור רוחני. כל התפתחות שמתרחשת לטובה בעולם, בטבע, בהיסטוריה, במדע ובקוסמוס כולו, הכל הוא חלק מתהליך התשובה הכללי של המציאות. יתרה מזאת, כל הנפילות והמשברים שאנו עוברים בחיים, גם הם חלק מן השיבה הגדולה לאלוהים. התלמוד הבבלי מתבטא, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. לכל אחד מאיתנו קיים סיכון שידמיין שהוא צדיק גמור. אשליה שהגענו למקום מסוים שבו גמרנו את ההתפתחות שלנו, שאין לנו לאן לשאוף עוד. המדרגה הגבוהה יותר היא של בעל תשובה. אותו צד באישיות שלנו שלא נעצר אף פעם, תמיד מתקדם, תמיד שואף לכבוש עוד ועוד. הרצון להשתפר, להתפתח ולהיות טוב יותר ויותר הוא עומק המילה ישראל. שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. שרית, כלומר התמודדת. לא תמיד מצליחים, אבל אף פעם לא מתייאשים. תמיד מתקדמים עוד ועוד. אורח החיים של עם ישראל, היהדות והתורה, זהו פסגת התשובה. השאיפה לשוב אל אלוהים, מעבר לכל מחסום ולכל מגבלה. לגעת בנצח.